שלום, אני און בוגרשוב, העורך הראשי של אתר החדשות. קוראים לנו שמאלנים. האתר שלנו מסקר את כל מה שקורה פה במדינה הזאת. אנשים רוצים לדעת מה קורה ביהודה ושומרון. יהודה ושומרון, זה אלה מהמרוץ למיליון. תראה, זה לא שאנחנו שמאלנים פר סה. אפילו יש לנו מתנחל במערכת. עוד אני גר בפתח תקווה. כן, אבל בווייב. אתה מתנחל. מה זה שמאל היום? לנשום, לא להיות פשיסט, להיות בן אדם, לא להיות חיה. רון, היה ירי על רכב בבנימין, לכתוב על רקע לאומני? למה? רכב עם לוחיות רישוי פלסטיניות? נו. צעקו על הוואקבר. אתה רוצה להמר על לאומני? תכתוב לאומני. מחר, אני רוצה ספיישל נשכני על הקומיקאים האלה בצוותא. רון, מחר זה 9 באב. נו, יום אהבה, מדהים, אני חולה על יום אהבה. אוי, קבלו תמונה מהממת של יפו העתיקה. אז היו מחבלים במעלה הזה, יופי. ילדה נפצעה. אסי, אתה משווה לי ילדה שההורים שלה שלחו אותה לגורים כבשים לשיבי תבורי וחברה החדשה שלו? אתה חושב שאני אפס? רון, יש חשד לדקירה בעיר העתיקה בירושלים. מצוין, שימי את זה במדור יהדות. אנחנו שמנו לעצמנו מטרה יום 24/7 להראות את כל ה-180 מעלות, לא כמו אלה ב-390. בלה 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 בלה